מיד יהיה איתנו על הקו אחד ממתנחלי אש קודש שיסביר מה קרה, אולי גם יתנצל. אבל לפני כן אנחנו עם אבי יהודאי. אבי הוא פעיל בארגון לוחמים לשלום. בוקר טוב אבי. בוקר טוב רזי. זיהית את הפנים מאתמול בטלוויזיה? אותם אנשי אש קודש? אני חזרתי לתמונה שצילמו חברים שלנו לפני שנתיים, של אחד מהתוקפים שהיה חצי גלוי פנים, והסתכלתי על התמונות מהווידאו ששודר אתמול בערב, ולפחות אחד מהם נראה לי מאוד מאוד דומה למי שתקף אותנו. תקף אתכם איפה? אנחנו היינו לפני, באוקטובר, לפני שנה וחצי, בכפר ג'לוד, לסייע לפלסטינאים שם למסוק זיתים בשטחים שלהם. ותוך כדי העבודה הגיעו אלינו, פרצו שם איזה ארבעה רעולי פנים, עם מישהו נושא נשק שהיה גלוי פנים, והתחילו בצעקות בשטח שלהם, שהפלסטינאים הסתלקו ושאנחנו נסתלק. רגע, ג'לוד ואש קודש קרובים פיזית? בוודאי. אוקיי. ג'לוד יושב בצד השני של אש קודש, מהכיוון של קוסרה. קוסרה יושב בצד אחר וג'לוד בצד השני. אוקיי. ורק שם רימון הלם, והמתנחלים התחילו להכות את הפלסטינאים ואת האנשים שלנו בעלות, ואני, מכיוון שאני מבוגר, אני עמדתי בצד וצילמתי, ולא שמתי לב שבינתיים כל הפלסטינאים וכל החברים שלנו ברחו, ואני נשארתי שם לבד בשטח. מצלם, מתעד, כתובת יוצאת מהכלל למכות רצח. כן, אבל ארבעה אלה באו ו... התחילו להרביצי ולקחו לי את המצלמות שלי, היו לי מצלמת פיד ומצלמת וידאו, ושברו לי את הצלעות, שברו לי את הראש, ונשארתי מדמם בשטח עד שבאו חברים שלי וחלצו אותי. כמובן שהוגשה תלונה למשטרה. רגע, לפני המשטרה, את התיעוד איבדת לגמרי או ש... הם גלבו לי, שדדו ממני את המצלמות. כלומר, אין תמונות מאז. אתה זוכר את, את הפנים של אחד מאלה ששברו לך את הצלעות מהזיכרון שלך? גם מהזיכרון, אבל היה שם עוד מישהו צילם. אהה. והיה גם תיעוד של צלמים פלסטינאים שהיו במקום, ואנחנו את כל התיעוד הזה מסרנו למשטרה, וכמובן שהמשטרה טוענת ש... לא הצליחו לאתר אף אחד. תגיד, מאז אותו אוקטובר לפני שנה וחצי, תמונה מאז והווידאו, וראיתי שלפחות אחד מהם מאוד דומה לאלה שתקפו אותנו. אוקיי, אתה אומר שאלה שתקפו אתכם היו, חוץ מאחד מהם היו רעולי פנים, אז קשה לזהות את הפרצופים שלהם. היה שם גם מישהו נושא נשק שהיה גלוי פנים, שהוא ליווה אותם, אבל גם אותו המשטרה טוענת שלא הצליחה לאתר. מאז אותו אוקטובר 2012 המשכתם בפעילות שלכם במסגרת לוחמים לשלום? אנחנו כל הזמן פועלים, אנחנו נמצאים בשטח. אני יכול לומר לך שהיינו בכפר קוסרה יחד עם ירון דקל. כן. ביקרנו אצל איש בן 70 שהוכה ממש כמוני, קצת יותר מבוגר ממני, שהוכה, ושבועיים אחרי המכות שהוא חטף ראו את כל הסימנים על הגוף שלו. וזה לא פעם ראשונה, זה הכפר הזה קוסרה סובל מאש קודש כבר 3-4 שנים, ממכות ושריפות ושבירת חלונות ושבירת דודי שמש ושחיטת כבשים. אוקיי. שלא נדבר על האדמות שנגזלו מהן. אבי יהודאי מלוחמים לשלום. אבי, תודה רבה לך על הדברים האלה. מיד יהיה איתנו דני דיין, מי שהיה יושב ראש מועצת יש"ע וכאמור גם דובר ההתנחלות אש קודש.